שלום יוטיוב, היום אני אלמד אתכם איך מכינים שרת לסאמפ. אוקיי, ניכנס לגוגל, עכשיו תרשמו סאמפ. אוקיי, תיכנסו לכאן, ועכשיו תיכנסו לדאונלודס. אתם נכנסים לזה, אתם מורידים את זה כאילו. עכשיו רגע לחכות. אוקיי, תיכנסו לכאן. יש לכם את כל זה, אוקיי, דבר ראשון, כנסו לסרבר. יהיה לכם את כל זה. אוקיי, תלן מוד תשאירו ככה. את הרקון פסוורד, זה הרקון של האדמין, צריך לשים את זה של האדמין אבל. מה אני אעשה? 1, 2, 3. זה כמה ילדים שיוכלו להיכנס לשרת, אל תעשו יותר מדי כי זה יעשה לכם לגים בשרת. זה הפורט של השרת, זה השם, אני משאיר את זה ככה, אתם רוצים תעשו מה שאתם רוצים. כאן זה מודם, תשימו עצמכם, זה תשאירו ככה. כאן זה אם יש לכם אתר תשימו, אין לי אז אני לא שם. טוב, אז תשאירו ככה, תעשו סייב. רגע, אוקיי. עכשיו צריך לעשות סאם סרבר. עכשיו זה עובד לכם. פותחים עכשיו CMD. תעשו IP config. הנה תראו. טוב, עושים Enter. והנה כאן זה מראה לכם את הכל. אני לא רוצה להראות לכם את ה-IP שלי, אבל טוב, נו, לא נורא. הנה. יהיה רשום לכם IPv4 אדרס 192, זה שלי כאילו. אוקיי, זה הכתובת של השרת כאילו. רק תוסיפו את הפורט של השרת. טוב, עכשיו תיכנסו לסאמפ. רגע. אז ניכנס לסאמפ שנייה. ויהיה לכם שם את השרת. אוקיי, אני אכתוב את השרת שלי. שנייה. תרשמו את מה שרשום לכם ב-CMD ב-IPv4, אוקיי. 192.168. מאה 192.168. רגע. נקודה 1.16 והפורט 7777. אוקיי, הנה השרת כמו שאתם רואים, וזהו. מקווה שעזרתי ביוטיוב. שנייה, ביי.